גיל, פחות גיל, נכון? כלומר, אני יודעת שמאור יגיע בשלב מסוים לדופק המרבי שלו, שהוא היה מה? 92. אוקיי, עכשיו אנחנו כבר יודעים ממש, לא צריך לעשות חישוב, כי אנחנו יודעים מה היה הדופק המרבי שלו, אוקיי? כלומר, הדופק המרבי שלו הוא ב-192. כלומר, כשהוא יגיע למאמץ מקסימלי, הוא יגיע לדופק המרבי. אוקיי, ואז מה שאני יכולה לעשות, זה לעשות לו 3 מאמצים במקרה שאנחנו עושים כעת, שבכל מאמץ אני מעלה את המאמץ ויעלה הדופק, כי ככל שאני מעלה את המאמץ, הדופק עולה. ואז אני בעצם מעבירה קו. אז מזיעים היום. וממנו אני ממשיכה קו לינארי לדופק מרבי. מורידה ענך למטה ומקבלת מה המאמץ הצפוי שלו בדופק המרבי. ואחרי שאני מקבלת מה המאמץ הצפוי שלו, אני הולכת לטבלה שבנו... רגע, מהדופק המרבי הורדת מה? מהדופק המרבי החזוי שלו. זאת אומרת, עשיתי קו שלא יצא לי פה כל כך ישר, אבל... אז אם לא היה לך... אותו קמ"ש? בהתנגדות, כן. בהתנגדות, זה אופניים. לא, בווידאו אי אפשר. אוקיי, עכשיו, המאמץ מבוטא בהספק. אוקיי, וזה כל הרעיון של האופניים. המאמץ מבוטא בהספק, ועכשיו אני רגע מעבירה אתכם קצת לביומכניקה, אני לא מבטיחה, זה לא... שנייה, גילי. אני לא אכנס לזה, אבל רק כדי שתבינו לא סתם אנחנו מביאים את זה מאיפשהו, אוקיי? באופניים אתם עושים עבודה, כמו שבמסילה עושים עבודה. במסילה עושים עבודה שאנחנו מודדים אותה בקמ"שים, אוקיי? במייל לשעה, אוקיי? באופניים העבודה היא... מה זה עבודה? כוח כפול דרך, אוקיי? איך אני יודעת מה הדרך שאני עושה באופניים? ההגדרה בפרוטוקול של הניסוי הזה, וזה מה שמאוד חשוב שתבינו, אתם חייבים לדבוק לפרוטוקול של הניסוי, כי אחרת הטבלה שהכינו בשבילכם, איך אני אראה לכם אותה, יש פה טבלה, אוקיי? הטבלה הזאת אומרת הערכה של צריכת החמצן המרבית מנתוני הספק ודופק. אז מה אתם רואים פה בטבלה? פה יש לכם יחידות בוואטים, שזה הספק, ופה יש לכם דופק. ואז עבור כל הספק יש דופק שמצופה, אוקיי? ועל פי זה בעצם מה צריכת החמצן. כלומר, מאוד חשוב בניסוי שאתם עושים, גם עליכם ומה שנעשה גם על מאור, זה לדבוק בנתונים שנתנו לכם במעבדה אחרת, אתם עושים סטייה. מה זה בעצם אומר? הדבר הראשון שאתם חייבים לעשות זה כל הזמן לפדל ב-50 סיבובים לדקה. RPM זה rounds per minute, סיבובים לדקה. כלומר, כשאתם מסתכלים פה באופניים ומפדלים, פה יש לכם מחוג שמראה כמה סיבובים, ואתם חייבים כל הזמן להיות שם ב-50. מה יקרה אם תהיו ב-80? ההספק יהיה. אני עושה יותר מהר, ההספק יותר גבוה. אם ההספק יותר גבוה, זה לא מתאים לטבלה של 50 סלד, כי בעצם אתם עושים יותר עבודה. לכן, קודם כל מאוד מאוד חשוב להקפיד ב-50 סלד, כי כל הניתוח נתונים הוא על פי זה. כל פעם שאני מסובבת את הפדל והאופניים עושים סיבוב מסביב למעגל הזה, אתם עושים בעצם 6 מטר. כל פיתול? כל סיבוב של הגלגל הזה עוברים 6 מטר באופניים. אוקיי? וזה נתון שאתם חייבים לדעת על אופני מונארק. אוקיי? אופניים שמודדים, שכל סיבוב של הגלגל זה 6 מטר. לכן, אם אתם עושים 50 סיבובים בדקה, וכל סיבוב 6 מטר, זה אומר שבדקה אחת אתם עושים 300 מטר. אוקיי? זה נתון שאני חייבת לתת לכם בשביל שתבינו, תוכלו אחר כך לעשות חישוב הלאה. אוקיי? אז עכשיו יש לנו פה את הדרך, אוקיי? והכוח שאתם תשקיעו זה הכוח שאני מעמיסה עליכם. רגע. נעצור את זה. אז מה זה כפול 6? 6 מטר. והכוח זה לא 50? 6 מטר. וזה 300 מטר בדקה. אוקיי? אני עדיין במרחק. אוקיי? בסדר, אנחנו פה, זה הדרך. אוקיי? זה הדרך. זה לא עבודה. זה עוד לא עבודה. שנייה. אוקיי? עכשיו, זה היה רק נוסחאות שאיתן אנחנו עובדים. עכשיו אני מראה לכם לאט לאט על איך אנחנו מגיעים. בסדר?
בסדר, עכשיו. יש לנו 300 מטר בדקה, אני רוצה בסוף להגיע להספק, אוקיי? יש לי את המרחק ויש לי את הזמן, כי זה בדקה, אוקיי? מה שחסר לי זה את הכוח, אוקיי? הכוח גם הוא מאוד משמעותי באופניים, אני לא יכולה סתם לשים משהו ושאתם תתחילו לפדל. יש לכם פה באופניים של ספינינג אתם מעלים עומס, נכון? מה זה העומס? זה הכוח שאתם עושים על אופניים. כשאתם יוצאים לרכיבה בשטח, העומס יהיה תוואי שטח, כלומר אם זה דרך כורכר או דרך עפר או דרך כביש או דשא, עלייה או ירידה או מישור, אוקיי? וגם הגודל של הצמיג, אוקיי? זה מה שיבטא וגם אתם, המשקל שלכם על האופניים. כל זה הכוח שאתם צריכים להשקיע בשביל לקדם. אוקיי, באופניים נייחות אין לזה שום משמעות. אין משמעות לדרך כי אין פה, אין תוואי שטח, אין נסיעה שאתם עושים כי זה נייח, אוקיי? אין משמעות למשקל שלכם כי שוב זה נייח, אתם לא מזיזים כלום, כלומר אני מיישמת עליכם כוח, והכוח שאני מיישמת זה בעצם בזה שאני מעלה את העומס פה, ואז כשאני מעלה את העומס, מה שיקרה זה בדיוק, זה בעצם מותח את החוט פה, ואז אתם תראו לפי הקו פה, אתם רואים את הקו? אתה רואה גם? לא. יש פה קו, אוקיי? ויש לכם פה יחידות מידה, אוקיי? היחידות מידה מופיעות בקילו פונט, רשמתי לכם פה קילו פונט, זה יחידות שבאירופה משתמשים, אתם לא תשתמשו בהם, אבל אני רק רוצה שתראו שזה קיים, כתוב לכם פה קילו פונט. זה כמו קילוגרם כוח, אוקיי? קילו פונט זה כמעט כמו קילוגרם כוח, שזה כן תעבדו בביומכניקה, ואחד קילוגרם כוח שווה בעצם 9.81 ניוטון או 10 ניוטון בקיצור. רגע, זה מדמה עלייה? לא. זה יחידות, עזבי, זה כמו שאני אומרת לך, קילו תפוחים זה בפאונדים, משקל בפאונדים, אוקיי? אז פה יש, לצערנו הרב, כל אחד, כשהתחיל לעבוד קצת על פיזיקה, כל אחד במדינה שלו נתן לזה שם משלו, ואז זה מסבך לנו את העסק, אבל אנחנו כבר כמעט לא עובדים בקילו פונט, עובדים בעיקר בניוטון, אוקיי? אבל רק כדי שתדעו את העברה, כי יש לכם את היחידות פה, 1 קילו פונט זה 1 קילוגרם כוח, קילוגרם כוח באנגלית זה KGM, וזה שווה ל10 ניוטון בקיצור. ניוטון אתם יודעים מה זה, זה כוח פונקס, אוקיי? אתם יכולים לראות כאן, יש לכם פה בקילו פונטים, אבל גם בניוטון, אוקיי? 10, 20, 30, 40, 50, 60 ניוטון. אז כל 2 קילוגרם פונט זה 20 ניוטון? כן, בדיוק. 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 נכון? שעון דופק, כי הוא מתחת. עכשיו, אני אומרת לכם מראש כשאתם תשקיעו כוח של 10 ניוטון, כן, ב-50 סיבובים לדקה זה יצא 50 ואט. איך הגעתי לזה? עוד פעם. כשאני אשקיע לכם 10 ניוטון, אוקיי? פה, שזה השנתה השנייה פה. אם אני אשים לכם את המשקולת פה על השנתה השנייה, ב-50 סיבובים לדקה, מאוד חשוב להדגיש על ה-50 סיבובים לדקה, אנחנו נגיע ל-50 ואט, הספק של 50 ואט. מה זה הספק? עבודה חלקי זמן, אוקיי? עבודה חלקי זמן. עכשיו, מה היה לי מקודם? היה לי את 300 מטר בשנייה, בדקה, סליחה, אוקיי? שזה הדרך חלקי הזמן. מה שהייתי צריכה לעשות זה להוסיף את הכוח, אוקיי? אז הנה 50 כפול 6 מטר. עכשיו, מה את רוצה לספר? איך הגעתי להספק של 50 מטר? כפול 10 ניוטון, שזה משהו שאני אשים לכם פה, חלקי 60 שניות, נותן בחישוב 50 ואט. אוקיי? זה מה שאני בסך הכל מראה. איך הגעתי לזה שבניסוי הספציפי הזה, אם תעשו ניסוי אחר ב-60 סלד או ב-80 סלד, זה כבר סיפור אחר. אבל אם אני אשים לכם ב-50 סלד 10 ניוטון, ההספק, כן, זה הכוח, ההספק שהוא עבודה חלקי זמן, יצא 50 ואט.
רגע, 50 סלט זה הכוח? רגע, גיל התחלנו. 50 סלט זה הסיבובים לדקה. 10 ניוטון זה הכוח. 10 ניוטון זה הכוח. 10 ניוטון, 10 ניוטון זה הכוח. אוקיי? אם אני אשים לכם 20 ניוטון. בדיוק, ואם אני אשים לכם 30 ניוטון? אז לא באמת צריך לעשות זה. לא צריך, אבל רציתי להראות לכם איך מגיעים, שלא תקבלו את זה בעל פה, ש10 ניוטון ו50 סלט זה 50 ואט. תבינו מאיפה הגיע החישוב, אוקיי? עכשיו אני רוצה להראות לכם פשוט את הטבלה. מה זה אבל עכשיו? כדי הסיפור של זה? תרשמי שהכוח הוא בעצם 10 ניוטון. הכוח הוא 10 ניוטון, אבל הוא משתנה, אני כל פעם מעלה לכם. אוקיי? תכף אתם תבינו. לא, פשוט הפעם אני מקווה שלא נעשה את זה שלא. אז מה זה כל הנוסחאות פה? מה רצית להראות? זה להראות עוד, זה איך מעבירים מניוטון לקילוגרם כוח, אבל זה לא כל כך משנה. זה מי שרוצה לראות... אוקיי, שימו לב. פה למטה חוברת המעבדה, סעיף 12, בסדר? גילי, למאור חזיר, אנחנו יודעים את הדופק המרבי, אבל כשאנחנו נעלה זה לפי הגיל, עושים את כל אחד. אז... שימו לב, צריכת חמצן מרבית הייתה בעמוד 13, הערכה של צריכת חמצן המרבית זה בעמוד 17, אוקיי? אז אנחנו נקפוץ כעת לעמוד 17. אוקיי, הערכה של צריכת החמצן, שימו לב, לפני 3 שבועות בשיעור של הצח"ם אמרתי לכם שאת כל הצח"ם חזוי עושים על ידי פיתוח של כל מיני חוקרים, כל אחד פיתח את הדרך שלו. מי שפיתח את הצח"ם חזוי שאנחנו עושים זה אסטרנד וריימינג, וזה לפי הפיתוח שלהם. אוקיי, יש לכם פה את כל הרקע הכללי של זה. מהלך הבדיקה, תכף אנחנו נעבור על הכל. יש לכם פה שוב את מאיפה נלקח המקור. ריכוז נתונים. הכי